וסרמן לנדה, לשעבר דיפלומטית ישראלית בקהיר. שלום לך. שלום. חברה בפורום ישראל יוזמת. תני לנו קצת זום אאוט על כל ההתרחשויות האלה. הרי אנחנו, כשאנחנו בתוך העניינים, אנחנו רואים את האבן, ואנחנו רואים את השוטר, ואנחנו רואים את המקוננות הפלסטיניות, אבל יש פה איזושהי תמונה קצת יותר רחבה, לא? מסגד אל-אקצא זה ממש בבחינת בבת עיניו של העולם המוסלמי. מי שצודק ולא צודק לדעתי זה משני. משני משום שההצתה הזאת יכולה להוביל לדברים שהם באמת באמת יערערו את הסדר ואת את הסטטוס קוו כפי שאנחנו מכירים אותו מבחינת יציבות אזורית, אם אפשר לקרוא ליציבות אזורית, לפחות במקומות שהיציבות נשמרת. ואלה הם הדברים בעצם של הנשיא המצרי, הסיסי, שקשה לומר עליו שהוא, לא הייתי אומרת מצדד בישראל, אבל בהחלט האינטרסים שלו כנשיא של הרפובליקה המצרית עומדים בהלימה לא מבוטלת לאינטרסים הישראלים בכל מה שקשור באותה יציבות. והוא אומר, א', כי הוא לא יכול שלא לומר, כמו גם המלך הירדני, אבל הוא אומר חד וחלק, הוא אומר, תפטרו את הבעיה. הוא אומר את זה במילים אחרות. הוא אומר, תפטרו את הבעיה, תפטרו אותה, תפטרו אותה, כי אם לא תיפטר, פחות משנה כרגע מי מיידע את אבנים. ברור שאין אש ללא להבות ואין תגובה ללא שתהיה פרובוקציה. כאן אני מסכימה. ועם זאת, האם אנחנו לא יכולים למצוא את אותה דרך יחד עם הנשיא המצרי ועם המלך עבדאללה, שלא מול מצלמות הטלוויזיה עם משלחות כאלה ואחרות, אלא באמת באיזושהי דרך שהיא תוריד את האש ואת הלהבות, כי הדרך הזו היא מסוכנת מאוד מאוד. כן, בעניין הזה, צחי, נתניהו צריך איזשהו ערוץ הידברות עם עבדאללה, ערוץ הידברות ישיר, צריך לומר, זה קיים? חלק ממנו כן, כלומר, אנחנו יודעים על נסיעה של נתניהו בזמנו לאמן, ואנחנו יודעים על ממשק ושיחות שמתקיימים כל הזמן, חלק מזה היה בזמנו על שער המוגרבים ועל הגשר והשיח הזה, וגם על מה שקורה בהר הבית. כן, טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה של שניכם, צחי כהן, חברת הכנסת ענת ברקו, תודה רבה לכם, ואני עדיין רוצה בכל זאת ככה לנסות להתמקד בעניין הזה לקראת, אגב, צריך גם להתבונן על הנסיעה של נתניהו מחר לפגישה עם, עם פוטין, עם נשיא רוסיה, נכון. אני מבין שגם זה חלק מהמארג המאוד עדין ומורכב של, של האזור. אני חושבת שאי אפשר להפריד כבר שום דבר משום דבר. כלומר, כל הזירה, הייתי אומרת, הפוליטית, המדינית, הבינלאומית, היא בעצם משחק שח. דבר אחד גורר מהלך שני, המהלך השני גורר את המהלך השלישי. את המהלך השלישי צריך לחשב כבר לפני המהלך הראשון. ואין ברירה. אי אפשר להסתכל את זה ברמת המיקרו, בגלל ההשפעה הפוטנציאלית של כל צד, בטח ובטח בדברים שקשורים בנשק שיינתן לסוריה, בגרעין האיראני, בהתבטאויות של נשיא מצרים והמלך עבדאללה וכו'. עכשיו, יש הצהרות שהן למצלמה, וכל העולם המוסלמי, במיוחד אותן מדינות שהן פוטנציאליות, השותפות שלנו באזור, חייבות לצאת בהצהרות ברורות נגד מה שקורה במסגד אל-אקצא, כשהן בעצם מצביעות על אשם אחד או אשמה אחת, וזו ישראל. הן חייבות את זה כדי לשמר איזשהו סוג של כבוד כלפי הרחוב שיכול פשוט להתפוצץ בין רגע אצלן בבית. אז בהפוך על הפוך, דווקא הצהרות האלה נגד ישראל מרגיעות את השטח ויכולות בסופו של דבר להחזיר את היציבות לאזור? הייתי אומרת לא מרגיעות את השטח, אבל מונעות התפוצצות גדולה יותר, אבל זה לטווח זמן מאוד קצר. חייבים להרגיע את אותה בערה שקורית כרגע בירושלים, ובמקביל, כמובן המשחק היותר, כמו שאמרת, בואו נעשה זום אאוט ונסתכל את זה ברמת המקרו, הוא חייב להתנהל, כי הכל משפיע על הכל. מה קורה עם סוריה? מה קורה כרגע עם השיתוף פעולה של ישראל עם מצרים, עם ירדן, עם ערב הסעודית, שלא נדבר על המעצמות, ארצות הברית ורוסיה, בהקשר הסורי, סלש איראן, סלש חמאס, מה קורה עם כל ההתרחשות הזו, שבעצם ההתרחשויות בירושלים הם רק הסתה כביכול מאותן סוגיות אסטרטגיות ויכולות, ההתרחשות בירושלים יכולה בעצם לפגוע בנו בישראל בקלף מיקוח שיש לנו מול אותם גורמים שהם שחקני על בהתנהלות מול איראן, בהתנהלות מול סוריה, בהתנהלות מול עזה וכולי. ובשונה נגיד מההתנהלות מול כל אחד מהשחקנים האחרים בזירה,
בירושלים לישראל יש שליטה גדולה יותר? כלומר, ישראל יכולה לשלוט בגובה הלהבות או לגמרי להחניק אותם? זה מה שאת אומרת? אני מניחה שזה עניין של את מי שואלים. בעיניי יש לנו שליטה ויש לנו יכולת ויש לנו חוכמה ותבונה לנהל את העניינים. יש לנו גם כן... לאו דווקא באמצעות החמרת הענישה בירי צלפים וכן הלאה, נכון? ההפך. גם שוב פעם, לא מדובר בצדק. לא מדובר בצדק, אלא בתבונה ובחוכמה. ואין לי ספק שיש אותה, היא קיימת בהנהגה והיא יכולה, ובטח שיש קו ישיר אם רוצים. יש פה שגרירים של שגריר המצרי מתעתד להגיע, אני מניחה שזה ידחה את הגעתו טיפה, אבל לא בהרבה. השגריר הירדני עדיין נמצא פה, יש קו ישיר. זאת אומרת עדיין כי זה... עדיין, כי זה נמצא בסימן שאלה. זה וכן, וכן המלך עבדאללה התבטא ואמר בדרך זו אחרת שהדבר הזה כמובן יילקח בחשבון. במידה והנושא של ירושלים לא ישקוט. אבל כן אפשר באופן ישיר לתאם עם הגורמים, ודבר מאוד מאוד חשוב שחשוב לי לומר, זה לא לתאם מול סיסי בנפרד, מול עבדאללה בנפרד, מול ערב הסעודית בנפרד, מול פוטין בנפרד, אלא כמו שאמרתי, מדובר במשחק שח אחד גדול. כל צעד הוא בעצם משליך על שאר הצעדים. זה גיאו-אסטרטגיה, המנהיגות שלנו מכירה היטב, יודעת. והשאלה איך אנחנו מחלקלים את צעדנו באופן כזה שגם האינטרסים מול איראן, מול הבערה באזור שהיא איומה, סוריה, עזה, האיומים שעומדים לפתחה של מדינת ישראל, הם מנוהלים באופן שיטיב עם המדינה הזו, אבל הכל קשור גם למה שקורה בירושלים. אז מה צריך לצפות מהפגישה של ראש הממשלה נתניהו עם ולדימיר פוטין? גם לרוסים הרי יש את האינטרסים האזוריים שלהם והבינלאומיים והגיאופוליטיים וכולי וכולי. מה יכול לקרות בפגישה הזאת? מה יכול לקרות? אני לא יודעת כי אני לא נביאה. אני יכולה רק לומר שתאום מראש עם מנהיגות ערבית מתונה, והמילה מתונה היא במחאות כפולות, כי כל אחד מפרש אותה באופן כזה או אחר, אבל המנהיגות המצרית והמנהיגות הירדנית בפרט, לפני או ערב הפגישה עם פוטין, היא בהחלט יכולה להיות מצב וקר מאוד מאוד נוח וחשוב לקראת הפגישה עם פוטין, ומה שבעצם מתואם בין מדינת ישראל לבין רוסיה בהקשר הסורי והאיראני. מצד אחד ישראל יכולה להשתמש, או לעזר נגיד, לא להשתמש, לעזר ברוסים על מנת להגיע למנהיגים ערבים, אבל מן הצד האחר ישראל מתנגדת למהלכים הצבאיים של רוסיה באזור, להכנסת הנשק, להעברת הנשק, קודם כל לסוריה, אבל אחר כך בהמשך אולי גם לחיזבאללה. הכוונה שלי הייתה לתאם עם אותם מנהיגים ערבים לפני או ערב הפגישה עם פוטין, כלומר לא לבקש מרוסיה לתווך בינינו לבין אותן מדינות ערב, אלא ההפך. לבוא מעמדת כוח, אנחנו לא לבד, אנחנו לא מדברים כמדינת ישראל עם אינטרס רק של מדינת ישראל. אין דבר כזה, פשוט אין דבר כזה. מה שקורה זה שהאינטרס של מדינת ישראל ליציבות ושקט, זה למעשה אותו אינטרס של אותו נשיא מצרי ואותו מלך ירדני, כל אחד מתבטא באופן כזה או אחר, מתבטא לרחוב שלו, בהתאם לצרכים שלו, אבל האינטרס הוא אותו אינטרס, ולכן... אם נבוא מתואמים... זה קורה? אם התאום קורה, זה כן. קורה בוודאי. קורה. זה יכול לקרות ברמה יותר מוגברת, וכדי למנף אינטרסים גם במישור הבינלאומי הגבוה יותר של המעצמות. רות וסרמן לנדה, תודה רבה לך שבאת אלינו.